נתונים קשים, אבל אותנו ממש לא מפתיעים. 80% מיזמים שמודיעים על ביטול פגישות עם משקיעים זרים, בסוף מתרגם גם לירידה דרמטית בכמות ההשקעות הזרות שאנחנו רואים בהייטק בפועל. ברבעון הראשון של שנה שעברה היו 6.7 מיליארד דולר השקעות, הרבעון הזה 1.7 מיליארד דולר, ירידה של 75%. כשאתה נמצא במשבר עולמי משמעותי, ויש לך להשקיע הרבה פחות ממה שהיה לך קודם, כמשקיע זר גדול, אתה רק צריך תירוצים ללמה לא להשקיע במקום מסוים. אנחנו כרגע הוספנו חטא על פשע. לא רק שיש משבר כלכלי משמעותי שאנחנו צריכים להתמודד איתו, אלא הממשלה שלנו החליטה להילחם מלחמת חורמה בשארית האמון שנותר למשקיעים זרים בשוק שלנו. ישראל היום נתנה תירוץ מאוד מאוד טוב למשקיעים לא להמשיך לתמוך בחברות הישראליות. אין שום ספק שאם החקיקה הזאת תמשיך, פריחת המוחות הולכת להיות דרמטית, אין בכלל ספק. אנחנו ראינו את זה קורה בהונגריה, אנחנו ראינו את זה קורה בפולין, אנחנו רואים את זה קורה קודם כל בתעשיות עתירות ידע. תעשיות שבהם אנשים יכולים יחסית בקלות לעבור ממקום למקום, כיוון שאת אותה עבודה אפשר לעשות כאן ושם במידה דומה או זהה. כל הנרטיב הזה של יצירת תבלה על ידי אנשים שרואים לנגד עיניהם תעשייה שהולכת ומתפרקת בעקבות פעילויות הממשלה, היא פשוט לא רצינית בשום רמה. זה קצת מזכיר לי אנלוגיה לאוטובוס עם ילדים שהנהג החליט לנסוע בפול ספיד לתוך התהום וההורה המלווה צועק תעצור תעצור, אז ההורה המלווה לא מייצר תבהלה, הוא מנסה להציג את הילדים.